זו תחרות הליופניו, התחרות הכי מטורפת שהייתה ever במדינת ישראל. והשורד האחרון יזכה בפרס המטורף. שעה לעמוד על העיגול. כן, רעש נורא. קדימה. מה קורה, ג'ונתן? כל טוב, מה איתך? רונית. תגיד, אתה רוצה לספר להם או שאני אספר? לא, אבל אמרנו שנפתיע אותם, נו. טוב, לוקיטוס, תקשיבו לי ותקשיבו לי טוב, כי היום הולך להיות ולוג מיוחד וסופר מטורף. אנחנו לא יכולים לספר לכם עדיין, פשוט תבואו איתנו. מוכנים? רונית, אין מה להתכונן, פשוט צריכים לצפות, זה הכל. טוב, ג'ונתן, זה רק צורת ביטוי, זה כמו שאני אגיד מה קורה, הם לא באמת יכולים לענות לי בבית. האמת שכן, הנה, תראי, אם הכל בסדר, אז תכתבו הכל בסדר, ואם הכל טוב, אז תכתבו הכל טוב בתגובות. צודק. אז הנה, אנחנו אוטוטו מגיעים, יאללה בואו איתנו. הנה הגענו! אז אנחנו הגענו פה למחסני חשמל, המחלקה שג'ונתן הכי אוהב, שזה מחלקת הדיגיטל! נכון, זה המחלקה שאני הכי אוהב! הכל מהכל, תראה ג'ונתן, יש פה מקלדות, לא רק שיש הכל מהכל, גם עם המחיר הכי משתלם שיש. פה רחפן ואוקולוס למשקפי VR, באוזניות, בניידים. מחשבים, רמקולים, נינטנדו, אקסבוקס, תשמע, זה לא נגמר. תקשיבי, רונצ'ה, יש פה המוצרים הכי טובים והמחיר הכי משתלם, ובנוסף לזה גם את השירות הכי טוב. יש לנו פה את מנשה. תקשיבו, כל פעם שאתם קונים פה דברים במחלקת הדיגיטל, מנשה בעצמו, הוא מגיע עד הבית שלכם, הוא עושה לכם הכל, הוא מסדר לכם את המחשב, את הפלייסטיישן, עושה ארוחה לילדים, הכל, בקיצור. מנשה? אפשר לאמץ אותך? תקשיבו. רגע, אבל אני הבנתי שיש את זה רק למחסני חשמל. אין, זה רק פה בארץ, במחסני חשמל, אתם יודעים, לא רק המוצרים חשובים, גם השירות. זה, מה זה טוב לי? כי אני באמת, אין לי מושג איך לעשות את זה, אני תמיד מנסה, ואני תמיד עושה בלגן, ובגלל זה תמיד טוב. בלגן מאוד גדול. תמיד טוב שיש מישהו מקצועי שמגיע עד הבית ומסדר לכם את כל הדברים כמו שצריך. אז חברים, תקשיבו, לא סתם באנו לפה. אני מאוד נהנה כשאני פה, אני מרגיש כמו ילד בחנות ממתקים. העיניים של ג'ונתן פשוט נפתחות לכל הכיוונים. באנו לפה כי היום הולך לקרות משהו מטורף, תחרות מטורפת ש... בוא. אז מה שהולך לקרות פה היום, תקשיבו ותקשיבו טוב, זו תחרות הליופניו, התחרות הכי מטורפת שהייתה ever במדינת ישראל, כי מי שהולך לזכות בתחרות המטורפת הזאת, הולך לזכות בחדר משחקים עם כל הגאדג'טים הכי מטורפים שחלמתם עליהם בחיים. אז אנחנו קראנו פה לארבעה חברים טובים שלנו, טיק טוקרים ויוטיוברים, כדי שישתתפו פה בתחרות הזאת, ואחד או אחד מהם הולך לנצח בתחרות, ואין להם מושג מה הפרס, שנגיד להם, הם יהיו בשוק. וואי, מה הולך להגיע להם? רק אתם ואנחנו יודעים. רגע, ג'ונתן, אבל לא הסברת מרוב כל ההתרגשות, מה זה אומר? אוקיי, אז ככה. אז שימו לב, אנחנו תימנו על הרצפה חמישה עיגולים, תצטרכו לעמוד פה על העיגולים האלה ולא לזוז, ואנחנו כל פעם נעלה את הקושי, כל פעם נוסיף להם עוד כמה דברים שיהיה להם יותר קשה, סבבה? כי גם אפשר להיות פה כל היום. והשורד האחרון יזכה בפרס המטורף. ולוקיטוס, חכו לסוף, כי יש לנו גם הפתעה מטורפת בשבילכם שאתם לא רוצים לפספס. טוב, אז אתה מוכן לקבל את המשתתפים בתחרות? כן! המיופניו המטורפת? קדימה. יאללה, קבלו אותם! איזה משפחת כולה? טוב חברים, אז אנחנו עכשיו מתחילים בתחרות. הנה פה כל אחד פה עם רוח קרב. איזה יפים אתם! רק אני יפה. אז הולכת להיות פה תחרות ראש בראש. כל שלב אנחנו נעלה פה את דרכת הקושי. אז אתם מוכנים? רגע, אין להם כלום על מה אנחנו עושים עכשיו. בואו נסביר להם על מה תחרות. הם פשוט הגיעו, כן, חבודי. כמו שצריך. סומכים עלינו, אמרנו להם תבוא, והם באו, זה. אין לי מושג למה הם סומכים עלינו, אבל סבבה. רגע, חברים, אז יש פה תחרות, תקשיבו. זה תחרות שאסור לכם לזוז, שום דבר, רק את הראש ואת העיניים, נכון? זה סוג של דג מלוח בעצם, נכון? נכון, כן. ואנחנו כל פעם נעלה שלב. אז בהתחלה יהיה לכם שעה לעמוד פה בלי לסוס. מי שזז, מפסיד חברים. ותקשיבו חברים, הפרס הכי מטורף שהיה ever ביוטיוב. כן, אבל אנחנו לא יכולים להסביר לכם עכשיו, רק בסוף. אבל רגע, שנייה. שנייה, יש פה אחד, שתיים, שלוש, יש עוד עיגול פה, רונית, מה זה? ג'ונתן. מה? אתה לא מכיר אותי? נו.
שאני לא אשתתף בתחרות? נו, ברור! ברור! גם אנחנו גם צריך נציג למשפחת ליאופרירו, אין מה לעשות. אבל רגע, אנחנו גם צריכים פה שופט, כי אין שופט. הבאת שופט, ג'ונתן? בטח, נו, אני אפשר שופט. לא, לא מצאתי חולצה של שופט, אז חולצה של ארגנטינה, שזה כמעט אותו דבר. תקציב, אין תקציב. טוב, חברים, תקשיבו. אז מעכשיו יש לכם שעה לעמוד על העיגול. אתם מוכנים? אז... קדימה, לא לזוז. לזוז. בסדר, הבנתם אותי. חברים, כל הכבוד. איזה רצון יש לכם לנצח? ממש ממש כל הכבוד. טוב, אין לי מושג איך עשיתם את זה, אבל 5, 4, 3, 2, 1, כל הכבוד! יפה מאוד, אפשר, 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 אפשר. יפה מאוד, כל הכבוד, כל הכבוד. רגע, חברים, רגע, רגע, רגע. אתם סך הכל עברתם לשלב הבא, אוקיי? זה היה השלב הכי קל. תקשיבו. לא מגיע לי טוסטר כבר. כולם, אין שום טוסטר. כמה זמן זה היה? 40 דקות עכשיו? שעה! כולם בבקשה לחזור לעיגולים. אוקיי, תקשיבו, עכשיו השלב הבא, חברים. עכשיו אנחנו מעלים קושי. כמה אתם אוהבים מוסיקה? אוהבים. תקשיבו, תקשיבו טוב. בבקשה. גם. בבקשה. בבקשה, שימו את זה, חברים. שימו את זה. תודה רבה. אבל תקשיבו ותקשיבו טוב, כי אתם עכשיו לא הולכים פה לשמוע... אתם לא הולכים עכשיו לשמוע איזה מוסיקה נחמדה כמו משהו שלי שלי או כמו דגל לבן, סבבה? אוקיי, תקשיבו חברים, יהיה לכם עכשיו במשך 10 דקות רעש מצמברר בווליום הכי גבוה שיש. כן, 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 כן. אז חברים, בבקשה, תשים עכשיו את האוזניות קדימה. אוזניות, כולם. טוב, חברים, אתם מוכנים? לא, אבל אין לנו ברירה. אין ברירה. מתחיל ב-3, 2. גו! קדימה חברים, 5 דקות, 5 דקות של רעש נוראי. ולא, זה לא התלונות של רונית בבוקר. טוב שרונית לא שמעה שאני אמרתי את זה. נו רונית, קדימה! קשה, קשה. קדימה חברים, עוד מעט עוזר לפני. כמה זמן? זה התעללות. נו, קדימה חברים. נו! איך עשית את זה? ביי, ג'ונתן, זה התעללות מה שעשית לי עכשיו, זה התעללות. לא, פלג, מה לעשות, מה לעשות? הפסדת, אבל... תקשיב, היה קשה. איך עשיתם את זה? לא, עכשיו אתם יכולים לזוז, זהו, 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 זהו. לא שומעים. מה? זהו. הוא עדיין עם זה, זהו, זהו, נו, זהו. יפה מאוד, פלג. יאללה, עבודה, כל הכבוד, כפיים. בהצלחה. מי לדעתך ככה מנצח בינינו, כן? אני? מה זה? מה זה? סליחה, זה לא חוקר דבר הזה פה. מאור הולך לנצח כאילו בוודאות. כן, ולא קרה שום דבר בינינו, אני לא מכיר אותו. חברים, כל הכבוד לפלג, ואל תשכחו גם לעקוב אחרי הערוץ של פלג. הרוב אני חוזר בגדול. הופה, הופה. חברים, אז כל הכבוד, כל הכבוד, הגעתם לשלב הבא, אל תהיו כזה שמחים, כי השלב הבא מסריח. זה כל מה שיש לי להגיד על השלב הבא. שימו לב, שימו לב מה אני הכנתי פה. בוא, בוא, בוא. תקשיבו. מזל שאתם לא יכולים להריח את הדבר הזה. זה מסכות צריחה. אתם יודעים מה זה בבית, נכון? כן? אתם צריכים... כמה זמן? להיות על העיגול 20 דקות. רגע, ג'ונתן. מה? מה? לא, אין מה, אני לא מתקרב עליכם בשום פנים, לא. חבל על הבוסן ששמת היום בבוקר. אין מנגינת מתח. נו. שמת? כן. בשביל מקרר או מחשב אני אעשה הכל. 20 דקות עם המסכות, מעכשיו רונית, ואסור לסוס, אסור לסוס, קדימה. יותר גרוע מהטיטולים שהיו של מיה, של אלה ושל בן ביחד. בוא בוא בוא, מה אתה אומר? בוא, הנה, תריח, תריח. ראית מה זה? קדימה חברים. זה לא אנחנו, זה ג'ונתן. יש לכם עוד 15 דקות. טוב, תקשיבו, חברים. איך אתם עושים את זה? לא לצאת מהעיגול, לא לצאת מהעיגול. עוד כמה זמן נשאר, ג'ונתן? יאללה, 5 דקות. זהו חברים, 20 דקות עברו. תקשיבו! כל הכבוד לכם! בואו, תשתו מים, בואו, תשתו מים, תשתו מים. טוב חברים, אז אני לא מאמין שהגענו לשלב הבא ויש פה 4 מתמודדים.
יפה מאוד, חברים, תקשיבו. מוכנים לשלב הבא? כן. יופי, תקשיבו טוב. אתם צריכים להיות חצי שעה על רגל אחת. אין לי פה איזה קומבינות עם השופט, מה קורה פה? שום דבר, רונית, אני הכי ישר שיש. הבנת? מוכנים? שלוש, שתיים. חצי שעה, קדימה. חצי שעה, חצי שעה לרגל, יאללה. מותר לזוז עם הידיים. מותר לזוז, כן, אבל פשוט לא לצאת מהעיגול. קדימה. או, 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 ליזהר. קדימה. עוד 25 דקות. הזמן לא עובר, לא עובר. קדימה. או, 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 לא, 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 לא. אתם מחוץ לעיגול, זהו. הוא הוציא אותי, זה לא נחשב. סליחה, מי השופט פה? מי השופט פה? אין מצב, זה הוא עיף אותי. אז מה אתם חושבים בבית? תכתבו לנו פה בתגובות אם שניהם הפסידו או רק מאור. אני חושב ששניהם. רגע, מאור. מאור. מאור? מה אתה עושה, מאור? אני מבין. אני מבין. רציתי סוני. כל הכבוד בנות, כוח נשי. איזה יופי. אנחנו נדע מי המנצחת סוף סוף של תחרות על יופריו. בנות, אתן מוכנות? בטח. תקשיבו, המשימה האחרונה, ככה. מי שממצמצת ראשונה, מפסידה. מה? כן. טוב, בנות מוכנות? כן. התחרות מתדרדרת מרגע לרגע. טוב, בנות, קדימה. יש לכם שלושה סיבובים, שתי פסילות, החוצה. מייגאד. מוכנות? כן. מפחדת. אוקיי. רגע, רגע, מצמוץ, זהו. צאו לדרך. נו! יואו, דרי, אחד, את. עוד אחד, קדימה. אוקיי, רגע, ריכוז. סיבוב מספר 2, בנות. קדימה. לפתוח עיניים גדולות, טוב. נו. יואו, אחד, תיקו. Oh my god, תיקו, בנות. עכשיו זה יותר קשה, אם זה 1-1. סיבוב שלישי מוכנות, ו-go for it. ריכוז. Go! צ'ון, זה מתח. יואי, רונית, נו! נו, דריה! איזה אלופה! דריה, כל הכבוד לך! איזה אלופה! מה? מדליה, איזה יופי! דריה, אלופה, ניצחת. מה הפרס? מה הפרס? נכון, שאלה טובה. מה הפרס? את זכית בדקה. מה? זכית בדקה. זכית בדקה, זהו. יש לך דקה, תקשיבי ותקשיבי טוב, לרוץ לפה, למחלקת הדיגיטל והטכנולוגיה של מחסני חשמל, ולהעמיס את כל מה שאת רק רוצה, אבל בדקה. עם הידיים. נכון. בלבד. זאת אומרת, את נכנסת, לוקחת כל מה שאת רוצה, כל מה שאת יכולה, ואת מביאה אותם לפה, לעיגולים. אז דריה, את מוכנה? בוודאי. דריה, את מוכנה? יש לך דקה. אוקיי, מוכנה? שלוש, שתיים, קדימה! קדימה. דריה, יש לך דקה. קדימה. מה זה? המאביק, הרפן, קדימה. איזה אוקולוס, את יכולה לשים ולחזור לפה, דריה גם. בטח. קדימה, או, מעולה. הנה, או, ברור. פלייסטיישן, גם אני רוצה, קדימה. טוב, איך את אומרת, כאילו, היא נראית שכאילו יודעת איפה כל הדברים. 30 שניות, דריה, אני מזכיר לך, אם את לא מוציאה את הדברים, שום דבר לא יהיה שלך. קדימה. קדימה, הנה, תודה. קדימה. זה עובר? יאללה, דריה. יפה, כל הכבוד. איזה אלופה. תקשיבו. מה זה? איזה אלופה. תקשיב, בוא נראה. וואו, זה קפה. את השלל. הנה, DJI Mavic, פה יש לך מה? אוקולוס. מדהים. מתנה לאור למולדת. אייפון 13! מייגאד. שהיום היא 11 ליטל, ופה יש סמסונג גלקסי S22. אופה! מדהים, נכון? מה אתה אומר? מה זה? מסך או מחשב? מחשב לנובו! רמקול! זה רמקול של JBL. פלייסטיישן, רונית. פלייסטיישן. בשבילו, רק כל בשבילו. כל
ראית, אור, תראה. איזה מתחשבת, אדם. תראה, מין, פלייסטיישן, חיים שלי. כל הכבוד לדריה אלופה. אני לא מאמין שאין לי מקרר, ובגלל זה הפכתי לדשא. אין מה לעשות. אז אתם זוכרים שאמרנו לכם שיש לנו הודעה מטורפת? הפתעה נוספת. אז לוקיטוס, תקשיבו טוב, כי אנחנו ארגנו לכם משהו מטורף. גם אתם בבית יכולים לזכות בכל מה שראיתם פה בחדר משחקים. עם כל הגאדג'טים הכי מטורפים שאתם חלמתם עליהם. כל מה שאתם רוצים. מחשבים, ניידים, רחפנים, קונסולות, מקלדות, הכל. פשוט הכל אקסבוקס, כל מה שאתם רק חולמים עליו. וכל מה שאתם צריכים לעשות זה רק להירשם לערוץ שלנו להפעיל את הפעמון, לתת לייק גדול לסרטון ולכתוב לנו כאן בתגובות למה לכם הכי מגיע לזכות. נו, הכי קל שיש. פשוט. וחוץ מזה חברים, גם אנחנו הולכים לבוא עד הבית שלכם עם כל המוצרים. כל משפחת ליאופריר? כל משפחת ליאופריר, ביחד עם מנשה, איפה אתה? הנה, גם מנשה שהולך להתקין לכם את כל המוצרים כמו שצריך, סבבה? כמו שצריך ויהיה. מעולה. מנשה בוא אלינו עכשיו הביתה, עכשיו. גם אנחנו צריכים אותו. וחברים, הכל הולך להיות מצולם לבלוג שלנו. אז אתם הולכים להיות בבלוג יחד איתנו, זה הולך להיות מטורף, אני מתרגשת. גם אני מתרגש. בואו נחזור הביתה, יאללה, לילדים. בוא. יורון, שאני מה זה עייף. ג'ונתן, מי השתתף פה בתחרות, אני או אתה? נו, בסדר, שנינו, אני גם היית שופט פה. לא משנה. מנשה, איך אתה מתקדם שם? המחשבים שלכם כבר מותקנים, אתם יכולים לבוא לראות, רק בשקט, כי הילדים כבר ישנים. בואו. מנשה, איזה אספק, תבוא לפה כל יום. המדפסת של HP, אפשרות הדפסה כבר בווי-פיי. יופי, שכך שרונית לא תבקש ממני כל הזמן. מורידים אפליקציה בפלאפון, הכל בצורה אלחוטית, אפשר גם מרחוק יותר. יש לכם פה ראוטר שייתן לכם אינטרנט לכל הבית, כולל הטלוויזיה שנמצאת בסלון. מדהים. כליל זה נשמע, ג'ונתן. נו, באמת, באמת, כן. שאתם הולכות לישון, אין מצב. טוב, אז חברים, אתם בבית, אל תשכחו לתת לייק גדול לסרטון, להירשם לערוץ שלנו ולהפעיל את הפעמון ולכתוב לנו למטה בתגובות למה לכם הכי מגיע לזכות, ואנחנו נגיע לכם הביתה עם כל חדר המשחקים המטורף הזה. הלו, קיטו של היום הוא מזל טוב! נתראה בסרטון במשבוע הבא, הרבה יותר עד השמיים! ביי!